בשנים האחרונות שפיר מציגה צמיחה גם בהכנסות וגם בשורת הרווחיות. הצמיחה בהכנסות נובעת משתי התחומים העיקריים שבהם היא פועלת, כאשר הצמיחה בתחום קבלנות התשתיות נובעת מגידול במספר ובהיקף הפרויקטים שהיא מבצעת, והצמיחה במגזר התשתיות נובעת גם מגידול בחומרים לאור הצמיחה בביקוש בישראל, וגם מעליית מחירים שהורגשה בשנה האחרונה, בעיקר בתחום הבטון והאגרגטים. כמו כן, לאור עליית המחירים בענף התשתיות, גם שיעור הרווחיות של החברה עלה.